שלום, אני בית. חזק אנוכי מכל הגיבורים. כה אמר אברהם, חזק אנוכי מכל הגיבורים. חזקה אנוכי מאברהם אישי. כה אמרה בת, חזקה אנוכי מאברהם. יום, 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 יום. ימים. ימים רבים. מעולם. מעולם. בעבר הנהר. הירדן? בעבר הירדן? לא, לא בעבר הירדן, בעבר הנהר. מה זה הנהר? הנהר הגדול. נהר פרת. נהר פרת. הנהר הגדול או הנהר. נהר פרת. ויאמר יהושע אל כל העם. כה אמר יהוה אלוהי ישראל. בעבר הנהר ישבו אבותיכם. מעולם. תרח. אבי אברהם ואבי נחור. ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר ואתן לו את יצחק ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר. ויעקב ובניו ירדו מצרים. ואשלח את משה ואת אהרון. ותבואו הימה. וירדפו מצרים אחרי אבותיכם ברכב ובפרשים ים סוף. ותראו את אשר עשיתי במצרים. ותשבו במדבר ימים רבים. ותעברו את הירדן, ותבואו אל יריחו, ואתן אותם בידכם. ואתן לכם ארץ וערים. יהוה נתן לישראל ארץ זבת חלב ודבש. יהוה נתן לישראל ארץ זבת חלב ודבש. המים אשר בים מהים מים סוף שבו על הרכב ועל הפרשים. מים סוף שבו על כל סוס פרעה. רכבו ופרשיו. הם סערים. הם סערים. סער, סערים, סערים. סערי הצבא, סערי הצבא. הוא סער הצבא. הוא סער הצבא. מי אלה? הנער. דוד. והגיבור. גוליית. מה גוליית לדוד? האביב הוא? לא. האחיו הוא? לא. מה גוליית לדוד? אויב דוד הוא. אויב דוד הוא. גוליית ודוד לא היו אחים. כי אם אויבים. הפלישתים אויבי ישראל. הפלישתים אויבי ישראל. גוליית אויב דוד. או צער דוד. צער דוד. הפלישתים אויבי ישראל. או הפלישתים צערי ישראל. צערי ישראל. סער. צער. סערים. צערים. הם אנשי ישראל. והם אויביהם. הם אויביהם. או צעריהם. וירא יהושע איש, וחרבו בידו. וילך יהושע אליו, ויאמר לו, הלנו אתה, אם לצערנו? ויאמר, לא, כי אני שר צבא יהוה, עתה באתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה, וישתחו. מי האיש אשר ראה אותו יהושע? שר צבא יהוה הוא. שר צבא יהוה. מה עשה יהושע? נפל אל פניו ארצה, וישתחו. נפל אל פניו ארצה, וישתחו. שלום.